מתאים לעקוף השרמוטה. רואים משהו לפחות. זה על וידאו, תן לו! תעקוף אותו. איך אני אעקוף את השרמוטה? תן, אל תדאג, הוא ייתן לך, הוא חייב. איזה חייב? הוא חייב, אחי. תן לו. זה אלי ההומו, תן אחי, אל תוותר. לא, אל תפחד. לא קטן. באמא שלי, אני מניאק, אם הוא לא נותן לך, אני מציין אותו מכות. הוא לא נותן, אתה רואה? תן לו ביפ. סע. יאללה. הופה! איזה עקיפה אחוז שרמוטה! איזה נהג, נאמבר 1! עם בלט קריטי. שהזדיינו שם. וואי, הוא גם מוקיף את טימבלר. תגיד לו, יאללה, עזוב אותך, אל תעקוף אותו עכשיו. עשו לי משחקים בכביש. יאללה, תגיד ביי למצלמה. יאללה, ביי. שובל, פז, ניר, וההומואים מקדימה, כן, אתם רואים את האוטו הזה שם, אני מצביע עליו, קוקשי לא יודעים. ביי ביי.